השיעור מוקדש לעילוי נשמת ציון בן אליה. בשבוע שעבר התחלנו תורה ז' חלק שני בליקוטי מוהר"ן. התורה נקראת כי מרחמם ינהגם. נזכיר בקצרה, נסכם את מה שדיברנו שבוע שעבר ובעזרת השם נמשיך. רבנו אומר שהמנהיג של עם ישראל, כמובן שרבנו אומר המנהיג של עם ישראל, הוא לא מתכוון לראש הממשלה, הוא מתכוון למנהיג האמיתי של עם ישראל, שזה הצדיקים האמיתיים. אז רבנו אומר שהצדיק, המנהיג, חייב להיות רחמן. ההנהגה לעם ישראל צריכה להיות ברחמים. והזכרנו שבוע שעבר מה שמובא בספר שנקרא דניאל בגובה האריות. יש שם ספר נפלא מאוד, לא כל כך, הוא לא כל כך ידוע, כי היום כבר לא מדפיסים אותו. הספר מספר את מה שהמלאך גבריאל, חידושי תורה שהמלאך גבריאל לימד את דניאל אחרי שהוא הציל אותו בגובה האריות. אז הוא אמר לו, עד שיבואו לקחת אותך, להוציא אותך, זה ייקח כמה שעות, אז בינתיים זה בסדר. בינתיים אני אלמד אותך תורה. ואז הוא סיפר לו שמשה רבנו, בשעה שמשה רבנו עלה למרום, אז בא המלאך מיכאל למשה רבנו ואמר לו שהקדוש ברוך הוא שלח אותו, וכל דברי, שכל מה שמשה רבנו רוצה ללמוד, אז הוא ילמד אותו. אז משה רבנו אמר למלאך מיכאל, אני רוצה שתיקח אותי להיכלות של הצדיקים שכבר היו בעולם וזכו להיות צדיקים, שלמדו אותי איך להיות צדיק, ושאני אדע גם איך להנהיג את עם ישראל. ויש שם, המלאך גבריאל הספיק לספר לדניאל על חמישה צדיקים שהמלאך מיכאל לקח את משה רבנו. הוא אמר לו, בסדר, אני אקח אותך לצדיקים ותדבר איתם מה שאתה רוצה. הוא לקח אותו, שם הובא שהוא לקח אותו לחנוך, אז היה הראשון, לאחר מכן לנוח, לאברהם אבינו, ליוסף הצדיק ולאמרם אבי משה שכבר נפטר. והרבה פעמים הזכרנו את השיחות, כי זה שיחות מופלאות מאוד בין משה רבנו לצדיקים שהיו, זה הצדיקים הכי גדולים שהיו מבריאת העולם, חנוך, נוח, אברהם, יוסף, אמרם. והשיחות ביניהם זה לימוד נפלא מאוד וגם חיזוק מאוד גדול. משה רבנו בא ושואל את חנוך, חנוך, איך זכית אתה, שילוד אישה, איך זכית להיות ראש כל המלאכים? עלה לשמיים עם הגוף, זכה להיות. ומה הוא אומר לו? הרי חנוך ידוע, החז"ל אומרים את זה, היה מייחד ייחודים וכוונות ותפילות, היה אדם מאוד גדול. אבל אומר לו, חנוך אומר לו, לא על זה זכיתי לכל המעלות האלה. על מה הוא זכה? חנוך מספר למשה רבנו ש... היה לו מידת הכעס מאוד מאוד. הוא היה לו, כי זה מובא בזוהר הקדוש, שחנוך היה מצד הגבורות. והיה לו מידת הכעס מאוד גדולה, וכל ימי חייו הוא עבד מאוד מאוד על מידת הכעס. הוא אומר, עיקר מה שזכיתי להיות ראש כל המלאכים זה שעבדתי על מידת הכעס. וזה מאוד מעניין שכל השיחות שמשה רבנו מנהל עם הצדיקים הכי גדולים, זה על תיקון המידות, שמירת עיניים, התגברות על מידת הכעס. ובשיחה האחרונה של משה עם אמרם, אז אמרם אומר לו, הרבה פעמים הזכרנו את זה, אבל זה יסוד כל כך גדול הדבר הזה, שאמרם אומר למשה רבנו, משה בא ושאל את אמרם, איך אני אנהיג את עם ישראל? אז אמרם אומר למשה רבנו, בני דע, שעיקר ההנהגה צריכה להיות שתרחם, תחמול עליהם, תכיל אותם, ואל תקפיד עליהם בשום דבר. וגם אם יכעיסו אותך, וגם אם יחטאו כנגדך, כנגד הקדוש ברוך הוא, וכנגדך, אל תקפיד עליהם על זה. תודה רבה. אומר למשה רבנו, וזה יסוד מאוד גדול, הוא אומר לו, דע, שכשאתה מרחם, ואתה יכול להקשיב לשני, ולהכיל את השני, הכוח הזה שאתה מרגיש בתוכך, זה עצם הנשמה האלוקית. זה האור של הנשמה האלוקית. הרחמים ולהכיל את השני, זה עצם הנשמה האלוקית. ואומר לו, אמרם אומר למשה רבנו, ודע שכל כעס וכל הקפדה, זה משיגי עבודה זרה. מחטא אדם הראשון שיש בלבבות, משם זה נובע. זה מה שרבנו אומר,
הרחמים זה בעצם האור האלוקי, זה עצם זה עצם הנשמה האלוקית. לכן אנחנו צריכים לקחת את זה כתמרורים בדרך. לא, אנחנו לא אומרים שלא נכעס יותר. הלוואי שהיינו יכולים להגיד ולקיים את זה. אנחנו מוכנים לשלם את כל ההון שבעולם אם נזכה לזה. אבל אנחנו לומדים את זה כתמרורים בדרך. לכן רבנו אומר שהמנהיג של עם ישראל זה לפי כמה, ככל שהמנהיג יותר גדול, ככה הוא זוכה להשיג יותר את הרחמים שהקדוש ברוך הוא מרחם, וממילא זה מאיר בתוכו. בפרשת השבוע שתהיה, בפרשת כתיסה, מסופר על העניין של חטא העגל. ויש שם איזו נקודה מאוד לא פשוטה בנקודה הזאת. הרי ידוע שחטא העגל היה ביום ה-40 שמשה רבנו היה על הר סיני בפעם הראשונה. כי משה רבנו קיבל את התורה פעמיים. הלוחות, מה שנקרא בחז"ל, הלוחות הראשונים והלוחות השניים. משה רבנו קיבל את התורה ב-40 יום הראשונים, ואז היה את חטא העגל, הוא שבר את הלוחות כידוע, לאחר מכן 40 יום הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, ואז 40 יום השלישי זה היה שהוא עלה פעם נוספת להר סיני לקבל את את הלוחות השניים. חז"ל אומרים שהתורה שמשה רבנו קיבל בפעם הראשונה זה לא התורה שהוא קיבל בפעם השנייה. התורה שהיא בידינו זה התורה, זה הלוחות השניים, זה נקרא הלוחות השניים. הלוחות הראשונים לא בידינו. כתוב בזוהר הקדוש שהתורה שמשה רבנו קיבל בפעם ראשונה היא נקראת תורה עתיקה סתימה, ומשיח צדקנו יגלה לנו את התורה הזאת. כי בגלל החטא אנחנו לא היינו יכולים לקבל את התורה, ומשה רבנו הבין את זה, ולכן הוא שבר את הלוחות. זאת אומרת שמשה רבנו קיבל בעצם בפעם הראשונה את תורה, של משיח. כמו שכתוב בזוהר ובכמה מקומות בחז"ל. פה יש איזו נקודה. כשמשה רבנו, כשהיה חטא העגל, משה רבנו היה להר, הוא לא ידע מזה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד מהר מזה, כי שיחת עמך סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים לבלתי לעשות. עשו להם עגל מסכה. 40 יום לפני זה, כל עם ישראל שמע, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. 40 יום אחרי זה, בהר סיני עשו עבודה זרה. כאשר משה רבנו שמע את זה, רש"י מביא את היסוד הזה, את הנקודה הזאת, וזה מדרש חז"ל. משה רבנו לא היה לו כוונה להתפלל על עם ישראל. משה רבנו ירד מהר סיני, והוא לא התכוון להתפלל על עם ישראל. למה הוא לא התכוון להתפלל? הרחמן הכי גדול, למה הוא לא התפלל, על עם ישראל, משה רבנו? אז החז"ל אומרים שמשה לא התכוון להתפלל על עם ישראל, כי הוא אמר, אין טעם, זה תפילת שווא. אין מחילה על כזה דבר. עשו עגל מסכה, עשו להם עבודה זרה בהר סיני, 40 יום אחרי שהם שמעו, כל עם ישראל, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אז הבין משה רבנו שאין טעם להתפלל על, עם ישראל. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, הרף ממני והשמידם. או בפרשת ויתחנן, הנח לי והאיחר אפי בם. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הרף ממני, תעזוב אותי ואני הולך להשמיד אותם. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא בכוונה אמר למשה רבנו את זה בלשון הזאת. רש"י מביא את זה בפרשה. למה? מה הקדוש ברוך הוא רצה ללמד את משה רבנו בזה? אומר משה רבנו, מה אתה מתייאש? הכל תלוי בך. מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו? הרף ממני, תעזוב אותי, אני הולך להשמיד אותם, אני הולך לכעוס עליהם, להקפיד עליהם, אבל תעזוב אותי. משה רבנו הבין, מה הקדוש ברוך הוא אומר, וכי אני תופס את הקדוש ברוך הוא? מה אומר הרף ממני? מזה הבין משה רבנו, שאם הוא לא נותן כביכול לקדוש ברוך הוא רשות להשמיד את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא ישמיד את עם ישראל. מה הוא עשה? והתנפל לפני השם 40 יום ו-40 לילה. מיד אז הוא התחיל להתפלל על עם ישראל. אם נתבונן בנקודה הזאת, משה רבנו ששמע שעם ישראל עשו את העגל, הוא הבין שאין מחילה. על כזה דבר אין מחילה. מה הקדוש ברוך הוא עכשיו לימד אותו? הוא לימד אותו מה שרבנו מלמד אותנו. משה רבנו, מה התייאשת? הכל תלוי בך. תתפלל, אל תיתן לי להשמיד אותם, אני לא יכול להשמיד אותם. אין, כביכול, לקדוש ברוך הוא אין רשות בלי היתר של משה רבנו. ומשה רבנו עכשיו הבין את זה, ומיד התפלל על עם ישראל, ובאמת ביטל את הגזירה. אם נתבונן בנקודה הזאת, יש פה משהו מאוד לא פשוט בנקודה הזאת. הרי אמרנו, חז"ל אומרים, משה רבנו קיבל ב-40 יום הראשונים את התורה של המשיח. בתורה של המשיח לא כתוב שלא להתייאש? שאין שום ייאוש בעולם כלל? לא כתוב את זה בתורה של המשיח? את היסוד הזה? מה התשובה? כתוב.
לא, לא כתוב. לא, בתורות של רבנו. לא. אמורים לכתוב. לא, אנחנו מדברים על התורה שמשה רבנו קיבל ב-40 יום הראשונים, שכתוב שם שתורת העתיקה סתימה, תורה שעתיד משיח צדקנו לגלות לנו. משה רבנו שם לא הבין שאין שום יוש בעולם כלל? מה התשובה? הוא לא הבין. בתורה הזאת לא כתוב שאין שום יוש בעולם כלל. האין שום יוש בעולם כלל זה עוד יותר גבוה. זה עוד אפילו יותר גבוה מהתורה שמשה רבנו קיבל ב-40 ימים הראשונים. כי הראיה לזה שהוא לא ידע את זה. כי החזל אומרים במפורש שהוא לא התכוון להתפלל לעם ישראל. כי הוא חשב שזה תפילת שווא. אין על מה להתפלל, זה לא יעזור שום דבר. רואים את היסוד הזה של אין שום יוש בעולם כלל. וכל הבריאה זה רק רחמים, לומדים את זה רק אחרי שהיה חטא העגל. ובאמת, המפרשים עומדים על הנקודה הזאת. ובאמת שואלים את השאלה, באמת למה משה רבנו לא קיבל ב-40 יום הראשונים את העניין של אין שום יוש בעולם כלל? מה הסיבה? אתם יודעים מה הסיבה? עוד לא היה חטא העגל. עד שאין חטאים לא מתגלים הרחמים. החטאים זה הם נועדו לגלות את הרחמים יותר ויותר. כמובן שאנחנו לא, עכשיו לא הולכים לגלות את הרחמים של הקדוש ברוך הוא מתוך חטאים, ודאי שלא זאת הכוונה. אנחנו מצידנו, תמיד יהודי, צריך לעשות תמיד את כל ההשתדלות, לא להגיע לחטא. אנחנו לא רוצים לחטוא, ואנחנו נעשה את כל המסירות נפש לא לחטוא. אבל צריך לדעת, מה שהיה או מה שקורה, אז צריך לדעת שהעבירה הכי חמורה של התורה, זה העבירה הכי חמורה של התורה, אם אדם מתייאש. אם אדם מתייאש, זאת אומרת, הוא אומר, אין לקדוש ברוך הוא רחמים במקום הזה. זה העבירה הכי חמורה. לכן רבנו אומר שהעצבות שבא אחרי העבירות יותר חמורה מכל העבירות. כי זה גם הכי יסודי באמונה לחשוב של הקדוש ברוך הוא אין רחמים במקום שבו אני נמצא. אבל גם, זה נקודה אחת. נקודה נוספת זה רואים שרק כשיש ירידות גדולות, זה אפשר לגלות עוד יותר, עוד ועוד ועוד את הרחמים של הקדוש ברוך הוא. הרב דסלר כותב בספר מכתב אליהו שהפגם הכי גדול של אלישע בן נבויה היה שהוא שמע שובו בנים שובבים חוץ מאחר. הוא שמע את הבת קול אומר את זה. הוא באמת שמע את הבת קול. זה לא היה דמיון, לא היה לו מדמה. הוא שמע בת קול שאומרת כולם יש להם תשובה חוץ מאחר. הכוונה לא עצמו, לאלישע בן נבויה. אז הוא אמר אם כך, אז אם אין לי עולם הבא, שיהיה לי עולם הזה. אז הרב דסר כותב שזה היה הפגם הכי גדול שלו. כי אם הוא היה אומר באותו רגע, אני לא מתייאש, אני חוזר בתשובה, באותו רגע היו מוכנים לו על הכל. והניסיון שלו היה לשמוע את הבת קול הזאת ולדחות אותה. ברגע שהוא קיבל אותה, אז נסגר ממנו דרך התשובה באמת. אז רבנו אומר שהעיקר, ממה שאמרנו עכשיו אנחנו לומדים, שהעניין של הרחמים זה לא טבע, זה לא מדובר פה מצד איזה טבע, זה מצד השגה אלוקית. זה שאדם מרחם, זה בא מכוח הנשמה האלוקית שבתוכו. לכן רבנו אומר, עיקר העניין של הצדיק זה להמשיך ולגלות כל הזמן עוד ועוד רחמים על עם ישראל. אבל רבנו אומר מיד, רבנו אומר, אבל צריך לדעת מהם הרחמים האמיתיים, וגם איך להשתמש ברחמים האמיתיים. זאת אומרת, אם רחמים בלי דעת, זה לא נקרא באמת רחמים. צריך דעת גדולה מאוד לדעת איך לגלות ולהמשיך את הרחמים בעולם. ואז רבנו אומר, כי עיקר הרחמנות על עם ישראל, זה לא על איזה צמצום שעוברים בעולם הזה. זה לא בזה הנקודה של הרחמים, אלא רבנו אומר, שעיקר הרחמים זה שכשישראל עם קדוש נופלים חס ושלום באבונות. הרחמים זה על האבונות, לרחם על יהודי שנפל לאבונות, זה הרחמים. ורבנו אומר למה, מדוע, חוץ מיסוד כללי שזה נגד רצון השם, זה נגד רצון הבורא, אז בדיוק שצריך, בדיוק שזה הדבר הכי קשה. אבל רבנו אומר דבר נוסף, רבנו אומר כי אין איסורים ואין מסע כבד על האדם כמו המסע של האבונות. ורבן אומר, כי מי שיודע קדושת ישראל, מאין הם לקוחים, ויודע רוחניות ודקות של ישראל, הוא יודע שישראל רחוקים לגמרי מהאבון, ואין אבון שייך להם כלל כלל לא. לפי גודל קדושתם משורשם, בגודל דקותם ורוחניותם. ועל כן כל האיסורים שבעולם אינם נחשבים למסע כנגד המסע הכבד של האבונות. חס ושלום, רחמנא ליצלן. פה קצת צריך להתבונן במה שרבנו אומר. אנחנו יודעים שאבונות גורמים איסורים, אבל מה אנחנו תמיד, איך אנחנו מפרשים את זה? מתי אבונות גורמים איסורים? בפשטות, איך אנחנו מפרשים את זה? לעתיד לבוא.
שאחרי 120 שנה, אדם ייתן דין וחשבון, אז אם, יש, אם הוא לא עושה תשובה, אז האיסורים של האבונות, הוא ירגיש את זה. אבל אם אנחנו שמים לב, רבנו לא מדבר על האיסורים שיהיו אחרי 120 שנה, רבנו מדבר על האיסורים פה בחיים. רבנו אומר, האבונות גורמים איסורים פה בחיים, לא אחרי 120 שנה. גם אחרי 120 שנה, אם אדם לא עשה תשובה. אבל רבנו מדבר על האיסורים שאדם מרגיש מהאבונות בחיים. וזה צריך קצת, זה קצת צריך התבוננות בנקודה הזאת. כי לכאורה, מה אנחנו מבינים? לפעמים יש אבונות שאם אדם גזל 10 מיליון דולר, והוא יכול עכשיו לעשות, והוא הצליח בזה, ועכשיו הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, אנחנו אומרים, הוא יענש על זה. אבל מתי הוא יענה? מתי אנחנו מבינים שהוא יתייסר מזה? כשהוא יגיע ליום שהוא צריך לתת דין וחשבון על מעשיו. אבל אם נשים לב, רבנו לא מדבר על האיסורים שיהיו לעתיד לבוא, אלא רבנו מדבר על האיסורים של עכשיו. בעולם הזה, האבונות גורמים איסורים. וזה, פה אנחנו צריכים קצת להתבונן, כי אנחנו לא כל כך רואים שהאבונות גורמים איסורים בעולם הזה. אנחנו רואים הרבה פעמים שאדם רוצה לחזור בתשובה, והוא בדרך התיקון שלו, אז הוא מתקן אבונות, ואז אנחנו מבינים שהוא מתייסר. אבל רבנו גם על זה לא מתכוון. רבנו אומר, עצם העובדה שאדם נמצא בתוך אבונות, פה הוא נמצא באיסורים הכי גדולים שיכול להיות. רבנו אומר, באיסורים הכי גדולים שיש, אז הוא אומר, עכשיו הוא נמצא בתוך האיסורים. עוד לפני שהוא יתעורר בתשובה. לכאורה, אנחנו לא כל כך רואים את המציאות הזאת כך, כשאנחנו רואים, דרך רשעים צלחה, הם לא מתייסרים בשעה שהם עושים את הרשעות. אבל באמת זה לא נכון. אתה יודע שבאמת זה לא נכון. אלא רבנו אומר פה נקודה מאוד מאוד עמוקה, מה שרבנו אומר. רבנו אומר, האבונות גורמים לאדם איסורים בתוך האבונות עצמם. ברגע שאדם עושה אבונות, אז הם גורמים לו כבר את האיסורים. לא רק מה שיהיה לעתיד לבוא. ומדוע? מדוע? ולמה אנחנו גם לא, הרבה פעמים לא רואים את זה? לא נראה לעיניים שלנו הנקודה הזאת. אז צריך לדעת שהאיסורים שהאבונות גורמים, מה שרבנו מדבר פה, זה האיסורים בנפש האדם. האדם אין לו שום שמחה, מנוחה, עושר ורגיעה ברגע שהוא נמצא בתוך אבונות. וזה האיסורים הכי גדולים, איסורי הנפש. היום, לדוגמה, מכיוון שיש לנו הסתרה והעלמה, כל שכן, אדם שהוא רחוק, כל שכן שיש לו הסתרה והעלמה מהבנה של הנקודה הזאת, ואז כן יש איסורים. ואז אדם לא יודע איך להתמודד עם האיסורים האלה, ואז מה הוא עושה בעצם? הוא מחפש כל מיני דרכים, איך להתמודד עם הכאבים הפנימיים שיש בתוכו. ואז הוא בעצם חי, אדם שחי באבונות, הוא חי על היסוד שנקרא משככי כאבים. עכשיו הוא יחפש דרך של שיכוך כאבים. או שהוא ייכנס יותר בעומק האבונות, כי כל פעם הוא יחשוב, אולי עכשיו בצורה לא מודעת, הוא יחשוב, אולי עכשיו תהיה לי ישועה, או שהיום כבר די רואים שזה כבר לא פתרון, אז הקדוש ברוך הוא מרחם על הדור שלנו, באמת הוריד משככי כאבים. מטבעי עד כימי, דרך החצי טבעי, חצי כימי, ההומופתי, ולכן כמעט כל העולם היום נמצאים בטיפול של משככי כאבים. לא יכולים לסבול את החיים. זה חרדות, זה דיכאונות, זה עצבויות, זה פחדים, כעסים, הקפדות. אין איסורים יותר גדולים מהאיסורים האלה. היצר הרע מטעה אותנו תמיד להסתכל החוצה. אז אם מישהו מצער אותי, אז אני אומר, למה אני בצער? כי מישהו צער אותי. או אם קרה לי, זה מקרה לא נעים, אז אני אומר שהדבר הזה הוא זה שהוא צער אותי. צריך לדעת, זה מה שרבנו אומר, תורה אחת אחרי זה, תורה אחת, זה המדמה. שנדמה לנו שמה שפועל על הפנימיות שלנו זה החיצוניות. זה לא החיצוניות, זה מה שיש בתוכנו פועל בתוכנו. מה שיש בחוץ זה רק מעורר את הפנימיות שלנו. זה כמו שפעם הזכרנו את זה, לפני כמה חודשים אמר לי, בעל, הייתי באיזה בעיה של מחלוקת, של סוגיה של שלום בית. אז הבעל אומר לי, תראה, היא כועסת והיא אומרת שאני מכעיס אותה. זה בירור הבדמה. מה בירור הבדמה? היא כועסת, זה כולנו, זה לא על מישהו מסוים. אנחנו כועסים כי יש לנו כעס פנימי, יש לנו סיגים של כעס פנימי. רק מה? תמיד המדמה זה לחפש מי בעצם הסיבה לכעס. הסיבה לכעס זה האבונות שלי, זה התיקון שאני צריך לתקן בעולם. בגלל זה אני כועס, אולי זה מחטא אדם הראשון, לא משנה ממתי זה קרה לנו. אדם מפחד.
אז כשאדם מפחד, יש לו פחדים בתוכו. הוא אומר, יש משהו שמפחיד אותי בחוץ. מה? אריה, כלב, הטילים של החמאס. לא, זה המדמה זורק את זה, משליך את זה החוצה. צריך לדעת, הכל בתוכנו. כל המציאות היא בעצם מה שקורה בתוכנו. לכן רבנו אומר, האבונות הם גורמים את האיסורים הכי גדולים. רבנו אומר, שאם אין אבונות, גם איסורים שיהיו מבחוץ בכלל לא נחשבים כאיסורים. האדם אפילו לא ירגיש אותם בכלל. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה מדבר. מפה קצת נתבונן בעומק הדבר, למעשה, מה זה עושר ומה זה צער, עצבות, איסורים. קודם כל אמרנו, מה שאמרנו עד עכשיו, שזה הכל בתוכנו. זה לדעת, הכל זה בתוכנו. החיצוניות היא באה לעורר את מה שיש בתוכנו. לכן, רוב הבעיות שאנחנו צריכים להתמודד, זה לא עם מה שקורה בחוץ, זה מה שקורה בתוכנו. אם נתבונן, נעשה חילוק. מה ניקח? מצד אחד, עושר, שמחה, מנוחת הנפש. מצד שני, צער, עצבות, כעס. חוסר רגיעה נפשית. מה ההבדל בעצם, מה גורם להבדל בין המציאות הזאת לבין המציאות הזאת? דבר ראשון צריך לדעת, יש שיחה בשיחות הר"ן, אז רבנו אומר, יכול להיות ששני אנשים יושבים עכשיו אוכלים, יושבים ביחד, אחד ליד השני, ואוכלים ביחד, אותו אוכל, הכל אותו דבר, ורבנו אומר, זה בגן עדן וזה בגיהנום. אבל הם נמצאים אחד ליד השני. מה זאת אומרת, זה בגן עדן, זה בגיהנום? אז אומר רבנו, הגן עדן והגיהנום, אתם, איפה זה נמצא בעצם, הגן עדן והגיהנום? בלב שלנו. הגן עדן והגיהנום זה בלב שלנו. שאדם בשמחה, ברגיעה, במנוחה, בשלוות הנפש, עכשיו הוא נמצא בגן עדן, זה הגן עדן. המצב של הלב שלנו זה הגן עדן. לעומת זה שאדם בחרדות, אדם בכעסים, אדם בהקפדות, אדם בקנאה, עכשיו הוא נמצא בגיהנום. זה לדעת שהכל עומד על הנקודה הזאת. עכשיו, אם נשאל את השאלה, איך זוכים להשיג את הגן עדן שבלב שלנו? מה הדרך? מה בעצם נותן לנו את הגן עדן בלב, ומה נותן לנו את הגיהנום בלב? מה עושה את החילוק בין שני הדברים האלה? צריך לדעת, רק דבר אחד, האור האלוקי שמאיר לנו בתוך הלב. כשיהודי מאיר לו אור אלוקי בלב, עכשיו הוא נמצא בגן עדן, הוא שמח, הוא מאושר. גם הרבה פעמים אנחנו גם בעולם הזה, מה שגורם לנו, הוא לא הגורם, הוא מעורר את אולי את העצבות או את הכעס. הרי ברגע שאדם טיפה מתעלה, רק טיפה מתעלה, הוא רואה, איזה שטות זה בכלל. ממה זה? מישהו דיבר למישהו לא יפה. הכוונה, מה זה לא יפה? לא לפי כבודו. בסדר. רובן לא ידע את כבודו של שמעון. בסדר, היה לו איזה הסתרה לרובן. אז הוא לא דיבר איתו לפי כבודו. שמעון הולך 3 ימים מדוכא. הרי אם שמעון רק טיפה יתרומם מעל הצמצום של הדעת, אבל הוא טיפה ירגיש את האור של השם בתוך הלב, ובכלל מה, לכל היותר, במקרה הכי גרוע, אם רובן ממש לא יתנהג יפה, אז הוא יתפלל על רובן, שיהיה לו דעת, שיתנהג יפה. הופכים את הכעס, הכל, כל הכעסים, הכל זה הופך להיות בעצם רחמים. הפחדים זה ביטחון בשם, הכעסים זה רחמים. העצבות זה עוז וחדווה במקומו. אז השורש של הכל זה, הנשמה היהודית סובלת כשהיא לא מקבלת את האור האלוקי. עכשיו זה לא משנה, העולם הזה מטעה. אדם חושב, יהיה לי הצלחה בעולם הזה, כבוד, ממון, אם יש לו איזה תאווה, לא מצוי כל כך בדור, אבל במקרה שיש לו איזה תאווה, אז הוא יקבל את התאווה, אז הוא יהיה מאושר. זה לא, זה בכלל, זה הטעיה, זה מה שרבנו אומר, ברור המדמה. זה לא גורם עושר בכלל לאדם. אדם יהיה לו 10 מיליון דולר, זה הפוך, זה עוד יותר דינים גם. בדרך כלל, אם אדם לא מקבל את זה בצורה נכונה, אז זה רק יעורר אצל לאדם עוד יותר דינים. לכן רבנו אומר שעיקר האיסורים זה האבונות, מדוע? כי האבונות עושות מסך. לא נותנות לאור האלוקי להגיע לתוך הלב שלנו. אז ממילא זה גורם האיסורים. זה מה שרבנו מתכוון פה בעומק הדבר, לנקודה הזאת. לכן רבנו אומר שצריך, לכן רבנו אומר שעיקר הדעת האמיתית, שלצדיקים האמיתיים יש את הדעת האמיתית, עיקר הדעת האמיתית זה
שזוכים לרחם על עם ישראל. ואם רואים יהודי שהוא נמצא באבון, כל שכן וכל שכן שצריך לרחם עליו. ורבנו אומר, ומשה רבנו שידע את כל זה, לכן מסר נפשו על עם ישראל בעת שנפלו באיזשהו אבון. כי משה רבנו מיד ראה את האיסורים שזה עושה, את הריחוק, לכן הוא לא כעס על עם ישראל. וזה מה שאמרם, מה שאמרנו קודם, שאמרם אמר לו. תדע לך שעיקר ההנהגה צריכה להיות בנקודה של הרחמים, והוא ראה עד כמה גדולים האיסורים של האבונות, לכן הוא מסר את הנפש עד הסוף, למען עם ישראל. זה כמו שהזכרנו שבוע שעבר, שקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, אתה תיתן את התורה לעם ישראל, והוא שאל אותו, משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, למה אני נותן את התורה? יש יותר גדולים, רבי עקיבא יותר גדול ממני. אז הוא אמר לו, אתה מצאת חן בעיניי. מה, זה אורח חיים הקדוש מביא את זה בפרשת השבוע, פרשת כתיסה. אז מה זה המציאת חן? שאתה מוכן למסור את הכל בשביל עם ישראל, זה המציאת חן. באמת בנקודה הזאת צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא הפך אותנו להיות שותפים איתו בבריאה. עם ישראל שותף עם הקדוש ברוך הוא בבריאה. את היסוד הזה שמענו, אבל אנחנו לא יודעים עד כמה זה יורד להלכה למעשה הנקודה הזאת. לפני כמה חודשים הזכרנו מעשה שמובא בגמרא במסכת חגיגה. הגמרא מספרת שרבא ברשילה פגש את אליהו הנביא ושאל אותו, מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו בשמיים? אמר לו, אליהו הנביא אמר לו, הקדוש ברוך הוא עכשיו אומר דברי תורה בשם החכמים. רבי שמעון אומר כך וכך, רבי יהודה אומר כך וכך. אבל אמר לו, אליהו הנביא אמר לרבא ברשילה, אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. שאל אותו למה? אז הוא אומר, מכיוון שהוא למד תורה מאלישע בן נבויה, אחרי שהוא התפקר, הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשמו. אז אמר לו, רבא ברשילה אמר לו, אבל אנחנו יודעים שרבי מאיר היה חכם מספיק לברר את הטוב מהרע בתורה של אלישע בן נבויה. אז למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד דברי תורה בשמו? כי ביכול, רבא ברשילה אומר, אני לא מבין את הקדוש ברוך הוא. אמר לו אליהו הנביא, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, רבי מאיר אומר, והתחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. אז שימו לב, אנחנו, יסוד ראשון שלומדים פה, שמחשבה ודיבור שלנו בעולם הזה עולה למעלה יותר מהר מכל ההתקדמות של הטכנולוגיה היום. בוודאות. הנה, רואים זה, אליהו הנביא אמר לו, עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר, רבי מאיר אומר, והתחיל להגיד דברי תורה בשם רבי מאיר. זה דבר אחד. כמו שהזכרנו, הראשונים שואלים שאלה על כל המהלך הזה. הרי אם רבא ברשילה הוא לימד זכות אמיתית על רבי מאיר, כי הראיה שזה התקבל, אם זה היה לא אמיתי, זה לא היה מתקבל, זה אמיתי. אז הראשונים שואלים את השאלה הזאת, הרי יש פה תמיה עצומה, וכי הקדוש ברוך הוא לא יודע את נקודת האמת של רבא ברשילה אמר, אם הוא קיבל את זה כטענה אמיתית, וכי הקדוש ברוך הוא לא ידע את זה? הרבה שהקדוש ברוך הוא ידע את זה. אז למה לכאורה היה צריך שרבא ברשילה יגיד את הלימוד זכות הזה? הלימוד פה זה דבר נורא. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם שותפים איתי בבריאה. עד שאתם לא תלמדו זכות פה למטה, אני לא משתמש בה למעלה. זה יסוד נורא מאוד, הנקודה הזאת. היום, עכשיו אנחנו כולנו מקווים, אנחנו לא יודעים בוודאות, אבל אנחנו מקווים שאנחנו ערב הגאולה, כל מה שקורה עכשיו בכלל ובפרט, אנחנו מקווים שזה לפני הגאולה. צריך לדעת שככל שאנחנו מלמדים זכות, אם זה במחשבה של האדם, אם זה בתפילה, אם זה בשיחות חברים, אם זה בלימוד, ואנחנו מבינים לימוד זכות, מיד משתמשים בזה בשמיים. זה לא שעוד ידונו במקרה הזה. אם זה לימוד זכות אמיתית, מיד משתמשים בזה בשמיים. והיום, נגיד כך, על רוב עם ישראל יש המון לימוד זכות. בכלל מבינים מימינם ומשמאלם, יודעים בכלל איפה, צד איפה זה צד ימין וצד שמאל היום, ספק אם יש מישהו שיודע. אולי מישהו שלומד הרבה, אז הוא יודע להגדיר את הכיוונים. רואים, הכל מבולבל. אנשים עושים את הדברים מתוך כמעט טירוף הדעת בדבר הזה. אז זה, את הנקודה הזאת, צריך הרבה לדעת. אנחנו מלמדים זכות, מיד הקדוש ברוך הוא משתמש בלימוד זכות הזאת. לכן הצדיקים יש להם כזאת מסירות נפש לעם ישראל. דבר נוסף זה כמובן
הנקודה של להפוך כעס לרחמים. יש מדרש חז"ל, זה מופע בספר שנקרא פסיקתא דרב כהנא. בפשטות זה מדברי תנאים. כתוב שם שעיקר הפסיקתא דרב כהנא זה בעיקר מרבי שמעון בר יוחאי. ושם כתוב, בין היתר, כתוב שם על האיסורים שיהיה למשיח צדקנו לפני שהוא יתגלה. ואז מובא בפסיקתא שהאבות, אברהם, יצחק ויעקב, באים למשיח ואומרים לו, עברת איסורים כאלה גדולים וציירו אותך, בנינו ציירו אותך, ואז הם אומרים למשיח, ושמה לא יבואו, אולי הבנים שלנו, אלה שציירו אותו, אז אומרים, שמה לא יבואו לעולם הבא, שמה לא יבואו לעולם הבא בגלל שהם ציירו אותך כל כך? אומר להם משיח, ככה אומר הפסיקתא, אומר להם משיח, אבותיי, כל מה שקיבלתי זה לא לוותר על אחד שיבוא לעולם הבא. אני קיבלתי את כל זה בשביל להביא אותם לעולם הבא. אז כתוב בפסיקתא שהאבות מודים למשיח שהוא לא כועס עליהם ולא מקפיד עליהם, על אלה שציירו אותו. רואים מפה את ה... רבנו ממשיך ואומר, כי מי שיודע קצת בידיעתו יתברך, הוא יודע שעיקר התענוגים והשעשועים של השם יתברך הוא רק שאנחנו מהעולם הזה השפל נגדל ונקדש שמו יתברך, וזהו עיקר התענוגים והשעשועים של השם יתברך. וכמו שכתוב, אבית התהילה מגושי אפר ומקרוצי חומר, כי השם יתברך יש לו שרפים וחיות ואופנים ועולמות עליונים שהם עובדים איתו, אותו עובדים אותו. אם אנחנו נראה עבודה של מלאך, אנחנו נשרף בעצמנו. וזה. אבל רבנו אומר, ואף על פי כן, עיקר התענוג והשעשוע שלו, שעולה למעלה העבודה של עולם השפל הזה. פה רבנו אומר יסוד מאוד גדול, שאומנם, מן הסתם אנחנו יודעים אותו, אבל כמה חיזור וכמה התבוננות צריך בזה, ובעיקר להוריד את זה גם לתוך הפרטים של החיים שלנו. מדוע? כי אנחנו, בפרט עכשיו, עוברים כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה צמצומים והסתרות והעלמות, כבר העיתון כבר כותב על זה, זה לא צריך איזה, זה לא עכשיו איזה חידוש. זה כבר במהדורת החדשות מדברים על הצמצומים שעם ישראל עובר בדור הזה. ורבנו ארי כותב שמעלת האדם זה לפי הקושי שאותו איתו הוא מתמודד. ושיחה ידועה שרבנו ארי אמר לרבנו חיים ויטל, דע לך שבשמיים אתה נחשב כתנא ואפילו כנביא. רבנו חיים ויטל היה מאוד מאוד במידת הענווה, היה לו מידת ענווה מאוד גדולה. הוא לא האמין בעצמו מאוד. אז הוא אמר לרבנו ארי, איך אתה יכול להגיד כזה דבר? כמה אני רחוק? אז רבנו ארי אמר לו, בזה אתה טועה. כי אתה חושב שערך העבודה של האדם בשמיים זה לפי מעשיו. הוא אמר, זה לא לפי מעשיו, זה לפי הקשיים שאיתם הוא מתמודד. ולפי, וזה פלא, כולם יודעים שצפת בזמן הארי, זה, ביחס אלינו הם בכלל לא היו בני אדם. זה צריך לבדוק אם היה להם בכלל עורקים עם דם, הם היו מלאכים. מי חי בצפת ברבנו? מרן בית יוסף, הרדב"א, זה בעל השיטה מקובצת, רבנו ארי, רבנו חיים ויטל, האלשיך הקדוש, כל הקדושים האלה, קוראים קצת על החיים שלהם, השאלה שמתעוררת שם, אי הבנה שאיך שהם חיו, איפה שהם חיו, זה היה נקרא העולם הזה. אני לא רואה איך זה נקרא העולם הזה. זה היה נקרא בכלל עולם של מלאכים. איזה קדושים הם היו. והוא אומר לו, רבנו ארי אומר לו, ככה אומר לו, שבגלל ירידת הדורות וגודל ההסתרה שיש עכשיו, שהרי בזמן הארי, על כן ערך עבודתו זה כתנא ואפילו כנביא. אמרנו את זה, אם רבנו ארי אומר, לפי גודל ההסתרה של אז, מה אנחנו נאמר היום? וצריך לדעת שזה לא, זה לא מליצה בעלמה. זה היום להחזיק מעמד,
היסוד של ההחזקה הזה, שכל אדם יקבל על עצמו בלי נדר, שלא יהיה לו גם אבות של נדר, בלי נדר, קודם כל לא להתאבד. זה דבר ראשון. דבר ראשון זה אנחנו מקבלים על עצמנו בלי נדר לא להתאבד. אחר כך, עוד יהודי, לא רק שלא מתאבד, עוד הוא משתדל לפעמים ללכת לבית כנסת, להגיד תיקון הכללי, לעשות התבודדות, להתקשר. זה הרי לדעת, זה לא, אנחנו לא אומרים את זה במליצה באלמה. ערך העניין הזה הוא כל כך גדול, שבאמת אם היינו יודעים, היינו כל היום רק לוקחים תיקון הכללי, תהילים ורוקדים. אומרים תיקון הכללי, בריקודים. אם היינו יודעים עד כמה זה, עד כמה זה גדול. ורבנו אומר פה, שעיקר התענוג והשרשויים של הקדוש ברוך הוא, זה דייקה מה שעולה מהתחזקות של יהודי בעולם הזה. בדור שלנו זה, אי אפשר אפילו לשער ולתאר עד איכן, עד איכן הדברים מגיעים. בפרט שגם אצלנו יש ימים קצת יותר מוארים, קצת פחות, יש ימים כזה חושך והסתרות עוברות, זה בן אדם בכל זאת מדבר עם השם. כמו שהזכרנו לפני כמה חודשים, שיש אור החיים הקדוש, אור החיים הקדוש נפלא מאוד בפרשת קורח, שבשעה שמשה, הקדוש ברוך הוא הקפיד על כל העניין, התעוררה מידת הדין, אז משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא ואומר לו, אל אלוקי הרוחות לכל בשר, האיש אחד אחטא ועל כל העדה תקצוף. אז אור החיים הקדוש שואל שם שאלה, אומר אור החיים הקדוש, מדוע משה רבנו פנה לקדוש ברוך הוא באריכות בתיאור, אל אלוקי הרוחות לכל בשר? למה לו אלוקים, השם, אל, לא משנה, למה האריכות הזאת? אז אומר אור החיים הקדוש, שמשה רבנו ידע את דרגות החפץ של הבורא בבריאה. ככה זה הלשון של אור החיים הקדוש. והוא אומר, מה עם דרגות החפץ? הוא אומר, המדרגה הראשונה מלמטה למעלה, זה שיר והשבח העולה מהמלאכים. למעלה מזה, זה התפילות והשבחים שהצדיקים בגן עדן משבחים את הקדוש ברוך הוא. ולמעלה מזה, אומר, תפילת מנחה של יהודי בעולם הזה. ככה הלשון של אור החיים הקדוש, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. זה שיהודי בא. והוא אומר אור החיים הקדוש, מדוע? מכיוון שהקדוש ברוך הוא יודע, ככה הלשון של אור החיים הקדוש, שהגוף והבשר מונעם מלהכירו, והם מתעצמים באהבתו בעולם הזה, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה, למעלה מן הכל. זה מה שרבנו אומר, אבית התהילה מגושי אפר קרוצי חומר. זאת אומרת שבשעה שאנחנו נמצאים בהסתרות, ומעובר עלינו כל מה שעובר עלינו, ואנחנו מתחזקים באיזושהי נקודה, מה שאדם יכול לעשות באותו רגע, אי אפשר לשער איזה תענוגים זה עושה למעלה. כי אם היינו מאמינים בזה ויודעים את זה, זה היה נותן לנו כוח, זה בלון חמצן, זה לעבור את כל מה שאנחנו עוברים. יתר על כן, שמעתי, לפני שנים שמעתי מהרב מורגנשטרן, שהוא אמר, שבעולם הזה יש לנו הסתרה והעלמה, אנחנו מתחת לרקיע, לא יודעים כלום. אבל הוא אומר שהנשמות בגן עדן יש להם קנאה בנו על זה שאנחנו זוכים עכשיו לעשות את המצוות ולעבוד אותו, מתוך המציאות של העולם הזה. והוא אומר שהרי הנשמות, יש נשמות שעדיין לא בעולם ויש נשמות שכבר עברו את העולם. אז הוא אומר שהנשמות שעדיין לא בא לעולם, יש להם, הוא אומר, זה פלא, הוא אומר חידוש נורא, הוא אומר, יש להם בחינת דחיקת השעה כבר לזכות לבוא לעולם. הן כל כך רוצות וכוספות להיות בעולם בהסתרה. למה? כי למעלה רואים את גודל, את גודל העבודה. מה שאנחנו פה בהסתרה. הזכרנו לפני כמה שבועות שהנעמי למלך אומר שהנשמות בעם ישראל, כל נשמות עם ישראל, עם ישראל מת שהם שמעו את הדיברות. אז הנעמי למלך אומר, למה הם מתו? כי הנשמות הרגישו את הנועם האלוקי ולא הסכימו להישאר בעולם הזה. יש בחירה כזאת, יש כזה נקודת בחירה. אז הם כל כך הרגישו את הנועם האלוקי, הנשמות פשוט ברחו מהגוף, אמרו לא לא, זה לא בשבילנו. פתאום הבינו שהעולם הזה לא שייך אליהם, כי כשאדם מרגיש את הנועם האלוקי, הוא לא יכול לסבול את העולם הזה. אז אומר, הנועם אלימלך, הוא שואל שאלה, הוא אומר, אז מה זה הטל דחייה? הרי אם יש לנשמה אפשרות לבחור, לא להיות בגוף, אז מה זה הטל דחייה? כי אנחנו מבינים שהטל דחייה איזה סוג של מהלך שהכריח את הנשמות לחזור לגוף. אבל אור החיים הקדוש אומר, אם הם לא רוצות, אז הם לא חייבות. אז אומר אור החיים הקדוש דבר נפלא. אומר הקדוש ברוך הוא אומר לנשמות, בסדר, אם אתם לא רוצות, אתם לא חייבות לרדת. רק יראה להם את גודל המעלה, ומה ישיגו מהעבודה בעולם הזה, והתרצו הנשמות לחזור לגוף.
זה התל דחייה שהיה במתן תורה. אז זה מה שרבנו אומר פה, זה מה שרבנו אומר, שהעבודה, צריך לדעת, בפרט בדור שלנו, שיש כזאת הסתרה, כל תנועה, כל מחשבה, כל דיבור שאדם עושה להתקרב לקדוש ברוך הוא, לעשות את רצונו, אי אפשר בכלל לשער ולהעריך עד כמה, עד כמה זה, עד כמה זה גדול, הנקודה הזאת. הזכרנו, יש סיפור, הסיפור הוא מאוד ידוע, אבל יש פרט שמה, שלי זה התחדש הפרט הזה בסיפור. זה הסיפור שרב שלמה קרליבך היה תמיד נהוג לשלם, לספר את זה יוסל קמצן קדוש, שכל חייו עשה את עצמו כקמצן ובעצם החזיק את כל, זה סיפור אמיתי, זה כתוב, הסיפור הזה מובא ביומן של החבר'ה קדישה בקרקוב. קרקוב הייתה קהילה יהודית מאוד מאוד חשובה, גדולי גדולי עולם היו שם בקהילה הזאת, השח, בעל התוספות יום טוב והמגלי העמוקות ועוד גדולי עולם היו שם, הרמה היה שם בזה. אז שיוסלה, הרי הוא בא בחלום לרב של קרקוב להגיד לו שהם לא צריכים להתענות והם לא צריכים להצטער, כי זה מה שהוא רצה. אז הרב של קרקוב שאל את יוסלה, אמר לו, יוסלה, איפה אתה נמצא למעלה? אז הוא אמר לו, אני נמצא עם האבות הקדושים, עם הצדיקים הכי גדולים בגן עדן. אז הוא אמר לו, איך שמה? אז יוסלה אמר לו, תדע לך שאני לא יכול להגיד לך איך שם, כי בשעה שהאדם, הנשמה בתוך גוף, היא לא יכולה להשיג בכלל מה זה תענוגי הגן עדן. אין אפשרות. אני לא יכול להסביר לך מה זה. אז אמר לו יוסלה, זה הפרט של, לי זה היה דבר חדש. אמר לו יוסלה, אבל תדע לך, כשמגיע יום חמישי בלילה בגן עדן, יש לי משהו חסר לי. אמר לו, מה חסר לך? ללכת ולהכניס את המעטפה של הכסף מתחת לדלת, לענים. זאת אומרת שהתענוג והשמחה שיש לאדם ממעשה טוב, ממצווה פה בעולם הזה, לכאורה, באיזושהי בחינה, שם הוא כבר לא יכול להשיג את זה, את הנקודה הזאת. אז זה מה שרבנו אומר, זה התענוגים של הקדוש ברוך הוא, זה דווקא עבודה, דווקא עבודה פה. ורבנו אומר, והעיקר זה ליישב את העולם. לא לטוב ברע, לשבת יצרה. העיקר זה ליישב את העולם. צריך לפתוח חברות, בנייה, להביא את כולם לארץ, ליישב, ליישב את זה. צריך לבנות בתים, כך הרבנו אומר פה. לא ליישב את הדעת? מי אמר שלא מתערבים? אני לא אמרתי לך, לא גזרתי לך גזרה. היית שעד עכשיו הזרקתי מה? יש וי. אז רבנו אומר שהעיקר זה ליישב את העולם. אבל כמו שאמרת, ובוודאי שזה כוונת רבנו, רבנו אומר שיישוב העולם מבני אדם, הכוונה להכניס דעת בבני אדם. רבנו אומר, אם אין דעת, אם אדם לא יודע שיש בורא לעולם, אז כל החיים שלו זה, רבנו, זה לשון של רבנו, הוא אומר, זה כמו בהמה, כמו חיה, אדם חי. למה רבנו אומר את זה? לא בשביל לפגוע. רבנו אומר את זה, כי ברגע שאדם לא יודע שיש בורא לעולם, בהכרח כל החיים שלו זה אינסטינקטים. כמו שיש לאריה יש אינסטינקטים, ולבן אדם יש אינסטינקטים, ולפרה יש אינסטינקטים. אז זה הכוונה שרבנו אומר, בלי דעת, בלי שאדם יודע שיש בורא לעולם, וידעת היום, השיבות אליו ובך כי השם הוא אלוקים, בהכרח האדם חי לפי אינסטינקטים שלו. לכן, האדם לא יודע בכלל מה ילד יום, מה הוא הולך לעשות עוד, לא, פעם אמרנו, הוא לא יודע מה יעשה עוד יומיים, עוד שלושה. היום זה הוא לא יודע מה הוא יעשה עוד רבע שעה, עוד 20 דקות הוא כבר לא יודע. הוא חייב משהו להרגיע את עצמו. אחרת, אמר לי מישהו שמעשן, אז הוא אמר לי, תשמע, זה אחד החסדים הכי גדולים. הוא אומר, אני עם הגבורות, הוא באמת אדם מאוד עם גבורות, הוא אומר, אני עם הגבורות פה הייתי הורג כמה בני אדם, אם לא היה לי חומרים משככי כאבי ומרגיעים אותי. אז הבן אומר, העיקר יישוב העולם זה להאיר דעת. ורבנו אומר, יש צדיקים שהם מאירים בכלל עם ישראל דעת, אבל אנחנו כאן אנשים פשוטים, מה שייך לנו? אז רבנו אומר דבר נפלא, שלדבר ביחד בעניינים של יראת שמיים, של אמונה, עניינים של הצדיק, עניינים של תיקון המידות, זה נקרא יישוב העולם. לרוב עם ישראל, הצדיקים הגדולים הם מלמדים אותנו, את כולנו באופן כללי, אבל בשבילנו עיקר העבודה שלנו זה
מה שרבנו קורא לזה שיחות חברים. למעשה, תיקון העולם היום, ודאי, כל התורה והמצוות וכל מה שאדם עושה זה פועל. אחד הדברים הכי הכי גדולים עכשיו זה השיחות חברים. איש לרעהו יאמר חזק. ויש מכתב של אחד מגדולי החסידות, הרב אברהם מקליסק, שעלה, זה הצדיק שרבנו אמר, זה הצדיק השלם היחידי שפגשתי. אז הוא אומר שמה דבר נפלא. הרב אברהם מקליסק, זה מכתבים שמופיעים בסוף ספר פרי הארץ. התפיסו שם המכתבים של פרי הארץ ושלו, של הקליסקר. אז הוא כותב שמה, הוא כותב את זה לחסידים שנשארו הוא כתב את זה מהארץ. אז הוא אומר להם, העיקר זה שתחזיקו את עצמכם ביחד, וברגע שחברים מחזיקים את עצמם ביחד, אומר הקליסקר, הקדוש ברוך הוא לעולם לא מוריד את כל החבורה ביחד. יש צמצומים, יש הסתרות, יש ירידות. אז הוא אומר, תמיד הקדוש ברוך הוא מוריד חלק וחלק הוא לא מוריד. ואז אלה שלא ירדו יחזקו את אלה שיעלו, מהירידה של אלה שיורדים עכשיו הם יעלו אותם. הוא אומר, ומחר זה יתחלף. זה אלה שהיום העלו, מחר יעלו, יעלו אותם. זה, כי הקדוש ברוך הוא מנהיג כך, שברגע שיש אהבת חברים ושיחות חברים, אומר הקליסקר, לעולם הקדוש ברוך הוא לא ייתן להם ליפול, הם יחזיקו אחד את השני. והיום, אנחנו רואים את זה, רואים את זה בחוש את הדבר הזה. לפני די הרבה שנים, זה היה לי בערך לפני 30 שנה, הלכתי לבקר איזה יהודי, היום הוא יהודי מאוד מאוד חשוב בתחום החינוך. אז הוא היה תלמיד של רב אושר, רב אושר פריינד, היה אחד מהצדיקים בירושלים לפני 30-40 שנה. והוא היה מאוד מאוד קרוב לרב אושר, אותו יהודי שהייתי אצלו. והוא סיפר לי שהוא היה בחור בישיבה, אז הוא שאל את רב אושר מה הוא יעשה, מה התיקון שלו, ורב אושר נתן לו שעתיים התבודדות, שעה ביום, שעה בלילה. הוא אומר, כל תקופת הישיבה, ואחרי שהתחתנתי, הקפדתי על השעתיים התבודדות. אבל הוא סיפר לי סיפור, שיום אחד הוא נסע עם חבר שלו, ויחד עם רב אושר, להתבודד ביער בירושלים, והם קבעו שעתיים התבודדות. רב אושר, הם הגיעו ליער ירושלים, רב אושר אמר להם, עכשיו אנחנו הולכים לשעתיים התבודדות. אז הוא אמר שהוא, זה שנסע איתו, זה היה חבר טוב שלו, שהוא לא ראה אותו כמה תקופה, חודשיים, שלושה. ואז, לפני שהם נכנסו לשדה להתבודד, הם ככה, התפתחה ביניהם שיחה. הם לא שמו לב, עברו השעתיים, והם מדברים, ורב אושר יצא מהיער. אז הוא אמר, ורב אושר אמר להם, מה עשיתם? אז הוא סיפר לי שהוא הרגיש כל כך לא נעים. באנו להתבודד, ובעצם דיברנו שעתיים, עשינו שיחת חברים שעתיים. אז הם הרגישו מאוד לא נעים. אז רב אושר אמר להם, תגידו לי מה עשיתם שעשיתם כזה רעש גדול בשמיים. אז הם אמרו לו, דיברנו, עשינו שיחת חברים. אז אמרו, תדעו לכם, השיחת חברים שלכם עשתה רעש גדול מאוד בשמיים. ואז הוא אמר להם דבר, שהרבה שנים אני התבוננתי בדבר הזה. הוא אמר להם, תדעו לכם, שבשיחת חברים אדם יכול להשיג יותר ממה שהוא ידבר עם הצדיק. והוא אמר להם למה. הוא אמר להם, כשאדם מדבר עם הצדיק, אז הוא מקבל לפי הכלי שיש לו. אבל בשיחות חברים זה לבבות פתוחים. זה לא עניין של מקבל ונותן, אלא זה מקבלים ונותנים. מקבלים דן מדן, מאירים אחד לשני. ואז הוא אמר להם, בשיחת חברים אדם יכול לקבל יותר משהו מהצדיק. היה לי תמיעה גדולה על הדבר הזה. הבנתי, מה שהוא אמר בגודל העניין, הבנתי. אבל איך יכול להיות... איך יכול להיות שאדם יכול לקבל בשיחת חברים יותר ממה שהוא יקבל מהצדיק, לכאורה. אבל אחרי, ראיתי איזה תורה ברבי צדוק שהוא מסביר את זה. הוא לא מדבר ישירות בנקודת הצדיק, אבל זה מובן לגמרי מתוך דבריו. שבאמת, כששתי חברים מדברים, ורואים את זה, ברוך השם, רואים את זה בחוש, שלפעמים פתאום נפתח לאדם הבנות ודעת ודיבורים כאלה, שהאדם אחר כך אומר, חבל שלא הקלטתי את עצמי, כי אני בעצמי לא ידעתי. אדם, ממש אדם מדבר, דברים שרואים, סייעתא דשמיא לא רגילה. מאיפה הסייעתא דשמיא הזאת? זה הנשמה של הצדיק בעצמה, היא מתעברת בתוך השיחת חברים והיא מגלה את זה. לכן אדם יכול להשיג יותר מאשר הוא ידבר עם הצדיק. כי הצדיק יכול לגלות בשיחת חברים יותר מה שהוא יכול לגלות בשאלה שבאים לשאול אותו, או בדבר שבאים לדבר איתו. זה, כך פירשתי את הדברים של רב אושר על פי רבי צדוק.
זה נקודה אחת בעניין הזה של שיחת חברים. יש עוד נקודה אחת בדבר הזה, שהתועלת, ברוך השם, רואים את זה. זה בדור שלנו רואים את זה. אבל יש עוד היבט בכל העניין הזה. פעם הזכרנו את זה, בספר מגלי עמוקות, הוא כותב שזה באופן עין ג' הוא שואל שם שאלה, כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין, מחלוקת רבי עקיבא ורבי ישמעאל בעניין של בת כהן כי תחל לזנות, היה ביניהם מחלוקת, ואז רבי עקיבא פונה לרבי ישמעאל ואומר לו, ישמעאל אחי, בת הוא בת אני דורש, הוא דרש את אביו, כתוב בפסוק הוא בת כהן, ורבי עקיבא דרש את אביו, מה שרבי ישמעאל לא דרש את אביו. ירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים. הוא פנה אליו ואמר לו, ישמעאל אחי, אני דורש את אביו. אומר המגלה עמוקות, מדוע רבי עקיבא פנה לרבי ישמעאל בלשון אחי? זה השאלה שהמגלה עמוקות אומר. היום לא היינו שואלים את השאלה הזאת, היום זה מקובל, אבל אז זה לא היה כל כך מקובל אצל התנאים לפנות אחד לשני בתואר הזה. אז אומר המגלה עמוקות שרבי עקיבא השיג, הוא השיג שהוא היה גלגול ותיקון של שמעון מהשבטים, ורבי ישמעאל היה גלגול ותיקון של יוסף הצדיק. אז אמר לו רבי עקיבא לרבי ישמעאל, ישמעאל אחי, בגלגול הקודם לא השגתי את האחווה ואת החיבור בינינו, בגלגול הזה השגתי את זה. זה מה שרבי, ככה מפרש המגלה עמוקות. אז אומר שם המגלה עמוקות, שאם יש מחלוקת, כמובן לא מחלוקת קטנה, אבל אם זה דבר מאוד שורשי ומהותי, יכול להיות שהחולקים יצטרכו לבוא בגלגול כדי לתקן רק את המחלוקת ביניהם. אפילו שהם לא צריכים, מצד מעשיהם הם צדיקים. כדי לתקן את האחווה, את האהבה של החברים, חייבים זה. לפעמים יש מצב שצריך לבוא בגלגול על זה. רבנו ארי כותב שבדורות האחרונים, זה הדורות שלנו, יש הרבה הרבה תיקונים של ניצוצות קין ואבל. כלומר, ניצוצות של קין ואבל מאוד נמצאים בדור, בתוכנו, זו הכוונה, בתוכנו. לכן, כל כך גדול העניין של לתקן את כל המחלוקת שהיה בין קין ואבל, זה על ידי אהבה. אהבת ישראל, אהבת חברים, אהבת חינם. הכל על ידי זה. זה ככה אומר רבנו הרי קדוש. אמרנו, על פי זה, הוספנו משהו על דרך האפשר. יכול להיות שמשמיים, עכשיו, ירד לעולם כזה מין ביטוי, סלנג, אחי, שקוראים אחד לשני אחי. אולי יש לזה כוונות מאוד גבוהות, צריך לכוון, שאומרים למישהו אחי, או ששומעים לכוון את הכוונה, שזה לתיקון ניצוצות קין ואבל, הנקודה הזאת. אבל באמת, בשיחות חברים מאוד מאוד מתקנים את הנקודה הזאת. כי כל שהם לומדים ביחד תורה, שמתחזקים ביחד באמונה, צריך לדעת, זה פועל תיקונים עצומים ונוראים. זה לא מה שאנחנו חושבים בעולם הזה, זה נראה לנו. כתוב בגמרא שרבי אליעזר, הרי ידוע, כל הסיפור שרבי אליעזר נידו את רבי אליעזר הגדול. וחכמים שמעו שזה, הוא חלה במחלה שהוא כבר לא, יקום מנה, התירו לו את הנידוי ונכנסו. אחרי הרבה זמן הם נכנסו אליו. רבי אליעזר שאל אותם, איפה הייתם עד עכשיו? אמר, ואז הוא אמר להם, אתם תצטרכו לתקן את זה מאוד. רבי עקיבא שאל אותו, הוא היה הגדול התלמידים של רבי אליעזר. רבי עקיבא שאל אותו, מה עליי? מה יהיה עליי? אז הוא אמר לו, שלך קשה מכולם. הכוונה, המיטה שלך תהיה קשה משל כולם. כתוב, הצדיקים אומרים, שמעתי זה לפני כמה שנים מהרב רומפלר, ואחר כך שמעתי גם מהרב שאמר את זה. מדוע של רבי עקיבא הייתה קשה משל כולם? מה הסיבה שרבי אליעזר אמר לו? אז הוא אמר, הצדיקים אמרו, שרבי אליעזר אמר לרבי עקיבא, כשאתה באת ללמוד את תורה, היה כאלה ייחודים ותיקונים למעלה, עכשיו שלא באת ללמוד אצלי תורה, אין את הייחודים האלה. אתה תהיה חייב להיפטר במיטה קשה מאוד, כדי לעשות את הייחודים למעלה. מה שהיית יכול לעשות איתי בשעה שלמדנו ביחד. זה, רואים שזה לא, זה לא פשוט שמחזקים אחד את השני, לומדים תורה ושיחות חברים, זה עושה ייחודים ותיקונים מאוד מאוד עליונים למעלה. הדבר, לכן זה דבר, מאוד מאוד לא פשוט, הנקודה הזאת. נגיד את זה רק לסיום. לא לסיום, כשנכנס אדר מרבים בשמחה. כמה ימים אדר יש לנו? יש לנו חודשיים לעבור. כמה ימים שם? חודש. מה? 60. למה חודש? בסך הכל? שנה או? שנה. 60. 60 יום. אז הרב אמר, איסור בטל ב-60.
אם נהיה בשמחה כל ה-60 יום, כל האיסורים מתבטלים. That's play. אז יש שאלה, על השאלה זה מובב, למשל יש מדרש, אבל יותר שואלים את זה על הדיבור שרבנו ארי כותב. רבנו ארי אומר שלבן, לבן הארמי, הוא מרמז על הלובן העליון. ודנים, מה זה הלובן העליון שלבן מרמז עליו? זה לא כתר דה אצילות, זה כתר דה אק. וזה לכאורה הפליאה. ושואלים את השאלה הזאת. הרבה מפרשים שואלים את זה, זה כתוב בעץ חיים בשער העקודים. שם רבנו ארי אומר שהלבן מרמז על העניין הזה. עכשיו, מה הכוונה מרמז? שואלים, האם אין שום קשר למציאות של לבן? בסדר, יש רמזים, זה לא מחויב למציאות של לבן. כותב, הבעל ישן שוב החלמה אומר, זה לא נכון, זה לא כך. אלא, אם לבן מרמז על כתר דאק, בכך שהיה לו ניצוץ קדושה שנמשך ממקום הכי גבוה שיש בבריאה, מכתר דאק, בכך הדבר הזה. זה גם מסביר את איך יכול להיות שהוא סבא שלנו. אתם יודעים שראובן, שמעון, יהודה, הם גדלו אצלו. אז כשהם פגשו אותו, הוא אומר, איך הם פנו ללבן? לא, סבא. אמא שלהם זה, האמאות זה לאה ורחל, הם הבנות של לבן. בעצם השבטים הקדושים שראו את לבן, קראו לו סבא. אז אומר על אשת שבו בהחלמה, בוודאי שבהכרח, אחרי הכל, היה רשע גדול. כישופים, תאומות, הכל. אבל אחרי הכל, הוא הוליד את לאה ורחל. זה לא יכול להיות שאין בו משהו מאוד גבוה בפנימיות שלו. אז מסביר לשם שבו בהחלמה בספר הביאורים, הוא מסביר שמשהו רשע זה מכיוון שהרוחניות, הניצוץ האלוקי הזה, הנשמה האלוקית הזאת, ירדה ממקום מאוד גבוה. כשהיא ירדה לעולם, התלבשו עליה קליפות מאוד קשות, לכן הוא כל כך הרשיע לבן. אבל ודאי שהשורש שלו, ויש כלל, אין שום נשמה קדושה שהולכת לאיבוד. אין כזה דבר. גם מה שכתוב כרת ואין להם חלק לעולם הבא, זה הכל עונשים בינתיים. בסופו של דבר, רבנו ארי כותב במפורש, אין כזה דבר שנשמה קדושה לא תגיע לתיקון שלה. אין כזה מציאות. כל המושגים, אין לו חלק לעולם הבא, זה הכל לשלבי תיקון עד שלב מסוים. אבל בסופו של דבר, ודאי שכולם יקבלו את התיקון שלהם. שואל רבנו ארי בשער הגלגולים, איפה מצאנו תיקון ללבן? אז הוא אומר, רבן ארי, שלבן בא, זכה לבוא בגלגול של יהודי, נבל הכרמלי. לכן זה אותם אותיות. נבל זה לבן, ואף על פי, אומר רבן ארי, ואף על פי שהוא לא היה צדיק גדול, לא רק שהוא לא היה צדיק גדול, גם קצת יותר בעייתי מזה. אז אומר רבן ארי, עצם העובדה שהוא בא בתור יהודי, זה כבר עילוי גדול מאוד מאוד לנשמה שלו, אפילו שהוא היה רשע. אף אחד זה עילוי מאוד גדול. פה, רק לפני כמה ימים, הגיע לנו, יש עמותה שנקראת חגבי הסלע. מביאים כל מיני סיפורים מעניינים. בדרך כלל זה סיפורים מעניינים. אז הם הביאו לפני כמה שבועות סיפור על מישהו שעבר מוות קליני. ועבר מוות קליני והנשמה יצאה מהגוף ובראשם חזר. אז הוא סיפר שהוא היה על שולחן הניתוחים והוא נפגע מאוד קשה בתאונת דרכים כבר. אז הוא אמר שהוא היה בשולחן הניתוחים, הוא ראה את הרופאים שמטפלים בו, והוא אומר, הוא ראה על רופא אחד, הוא ראה שהוא יהודי ורופא אחד הוא ראה שהוא גוי. אז היה שיחה ששאלו אותו, אז אמרו לו, איך ידעת? הוא אומר, לא, משם זה לא שאלה איך ידעתי, שם אתה רואה, זה יהודי וזה גוי, וזה שני דברים נפרדים לגמרי. אז בן אורי אומר שעצם העובדה שהנשמה של לבן באה כבר בגלגול של יהודי, זה כבר היה תיקון מאוד גדול. ורבנו ארי לא אומר, אבל הוא לא זכה לתקן, זה התקדמות גדולה, אבל הוא עדיין לא זכה לתקן. ורבנו ארי לא כותב איפה התיקון של איפה היה התיקון השלם שלו של לבן. יש ספר שנקרא תורת לא, זה של רבנו ארי, זה שכתב את זה הרמה מפנו. הרמה מפנו, הצדיקים אומרים, אף אחד חוץ מרבנו ארי לא ידע את כל הגלגולים כמו שזה. וכל פנים, גם אם היו צדיקים, הם לא כתבו את זה. אז הכותבים מובא מאיפה הרמה מפנו יכל לכתוב גלגולים. הוא קיבל את כל תורת הקבלה של הארי מתלמיד של רבנו ארי, שהיה תלמיד של רבנו ארי לפני רבנו חיים ויטל.
בפשטות, מה שנראה, שרבנו חיים ויטל לא נפגש איתו, קורא לו רב ישראל סרוג. והוא עזב את צפת, והוא נסע לאיטליה, והוא בעצם, כל הקבלה האיטלקית, שהיה בערך 150-200 שנה, הראשון של המקובלים האיטלקיים זה היה רמה מפנו, ואחר כך זה המשיך עד הרמח"ל והתלמידים שלו. אז כל מה שהרמה מפנו כותב בתורת הגלגולים, אז כתוב, הצדיקים אומרים שזה מה שהוא קיבל מרב ישראל סרוג, שקיבל את זה מרבנו ארי. ושם הוא מביא, את העניין של לבן. אז הוא אומר, אומר הרמה מפנו, שכתוב בגמרא, במסכת כתובות, על השקפתיה דרבי, רבי יהודה הנשיא, היה ההלוויה שלו, וכתוב שמה, שזה היה ביום שישי, ההלוויה הייתה ביום שישי, ולאחר שהיה הלוויה של רבי, היו צריכים להגיע הביתה. אז היה כזה נס שהשמש לא שקעה עד שהאחרון בישראל יגיע לביתו ויכין דג לשבת. זה ממש היה בחינת נס של יהושע בן נון, שמש בגבעון דום, עמדה השמש ולא שקעה. אז יצא בת קול ואמרה, כל מי שהיה בהשקפתא דרבי זכה מזומן לחיי העולם הבא. איזה זכות הייתה להיות בהלוויה של רבי. מספרת הגמרא במסכת כתובות, ההוא כובס, שהיה כל יום בא לשמוע שיעור תורה מרבי, לא כתוב למה, לא היה בהלוויה של רבי. הוא שמע את זה, הוא שמע שהייתה כזאת בת קול, וכולם מזומנים לחיי העולם הבא, מרוב צער הוא עלה לגג וקפץ ומת. ויצא בת קול ואמרה, מזומן ההוא כובס לחיי העולם הבא. זה יסוד גדול מאוד שלומדים מפה, שלא כל מעשה התאבדות נקרא באמת התאבדות. זה לא רק שזה, זה מזומן לחיי העולם הבא, כתוב עליו. אומר הרמה מפנו, הרי איך בלשון חז"ל, איך נקראת מלאכת כובס? בלשון הגמרא. מלבן. אומר, הכובס הזה זה היה הגלגול והתיקון של לבן. והוא זכה, ובמה הוא זכה לתיקון הזה? שהוא בא כל יום לשמוע שיעור תורה מזה, מרבי יהודה הנשיא. הצדיקים אומרים שיש פה עוד רמז לדבר הזה, שידוע שרבי יהודה הנשיא, זה ראשי תיבות, היה ניצוץ של יעקב אבינו. הרי לבן עכשיו צריך לתקן את מה שהוא צייר את יעקב אבינו. הוא צייר אותו מאוד, את יעקב אבינו, כל מה שהוא עשה לו. בזה שהוא בא ללמוד תורה, מרבי יהודה הנשיא, הוא גם תיקן את הצער שהוא צייר את יעקב אבינו. אתה ציירת אותו, עכשיו הלכת ללמוד את התורה, לא צריך יותר מזה. רואים שעצם העניין של לימוד תורה, שיחות חברים, עד איכן הדברים מגיעים. כמה דברים יש בעצם בתוך התיקון הזה. בזוהר הקדוש מובן שהזוהר ממש צועק בהרבה מקומות, הוא ממש צועק את הצעקה הזאת, אוי לבני עולם שלא שמים לב מה יש לנו, איזה אוצרות יש לנו בידיים ומתעסקים עם שטויות בעולם הזה, הוא הקפיד, זה דיבר אליי לא יפה, זה רע, הפסדתי כסף וזה. חייבים שיהיה לדעת בארץ דרכך, כי אנחנו חיים בעולם הזה. אבל כמה חשוב לשים לב כל הזמן ולהתבונן מה אפשר להרוויח על ידי תורה, שיחות חברים, מצוות ומעשים טובים. מי רצה שנזכר לזה? להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.